Eden. Zero, my Zero. חיפה, העיר היפה ביותר בישראל, בית ליהודים וערבים ועיר הולדתי. כיהודיה, מעולם לא יצא לי לפגוש ערבים באופן אישי. בקיץ שעבר, החלטתי שהגיע הזמן שאכיר את השכנים הערבים שלי, ולקחתי עבודה כחופפת שיער במספרת נשים ערבית נוצרית. אבל הרימה קצת את זה, נכון? רגע, את גם חופפת? את יודעת לפה? בהתחלה הייתי די גרועה. יא, מילית אותי מים. תקררי, מאמי, קצת. תעשי הרבה. עד הגן, אעשה לך עוד. למזלי, בעלת המקום הראתה לי איך לעשות את זה כמו שצריך. טיפ טיפונת של שמפון. אוקיי. במהרה, התחלתי לעשות את מה שאני כן טובה בו, לדבר. אני אגיד לך עוד משהו. אני גדלתי בישראל. בישראל מלמדים אותנו לפחד מערבים. אין מה לעשות. שרוצים להרוג אותנו. זה גרוע לשמוע את זה ככה, אבל זה האמת. זה הדדי, תאמיני לי, וזה ככה. ואנחנו גדלנו שהיהודים רוצים להרוג אותנו. זה ככה, מאמי, השנאה, כן. ועובדה, הנה, את נמצאת אצלי, ו-80% מהאוכלוסייה שלי, הקליינטים, הם יהודים. נוואל צדקה. תוך זמן קצר צצו הרבה נשים יהודיות בקיור שלי. איך הגעתי? אני כבר למעלה 30 שנה פה. את רצינית. כן, אני מאוד רצינית. אנחנו מכורות לפן של פיפי. רק אותה, רק היא מספרת אותי. נכון, פיפי? קודם כל, לפני שאת מסתפרת, עושה, את צריכה לאכול. עכשיו, אם את לא אוכלת, את לא מהברנג'ה. אחרי לא מעט חפיפות, הבנתי שהלקוחות הערביות והיהודיות אמנם חולקות את אותו הכיור כבר שנים, אבל לכל אחת יש את הסיפור שלה. אבל יש לך נגיד קרובים שברחו מחיפה בזמנו? כן, מאמי. כן? אני, שלושת רבעי המשפחה שלי הם עברו ללבנון. באמת? שבאה ישראל לקחת את הלנד שלנו. הם אמרו להם, תלכו 48 שעות, אנחנו נחזיר אתכם. וארץ ישראל שבאו, הם לקחו להם את כל הלנד. למה הם עזבו, זה לנד של עזיבות, יעני. ומאיפה ערבית? ערבית, קודם כל מבית ספר. טיפלה, טיפלה, וההורים שלי. מאיפה הם? מאיפה הם במקור? אבא שלי מרוסיה ואמא שלי מפולין. אז איך הערבית מהם? הם גדלו בחיפה. אז הם דיברו ערבית? בחיפה מי היה? שלא כמו בכיור החפיפה, בישראל ההפרדה בין יהודים וערבים רק הולכת וגדלה, ואיתה גם הפחד והגזענות. נצרת עכשיו נהיה... המצב על הפנים, נכון? עם ערבים ויהודים. בוא נגיד לפני 15 שנה, כל האווירה שם הייתה ממש נוחה ופיספול כזאת. איכשהו הכל עכשיו השתנה, כאילו גם בין מוסלמים לנוצרים. וגם את היהודים שמנסים, כמו שאמרת, לכבוש את העיר. איזה בית ספר? את בכרמל? כן, אני בכרמל. אבל אני גם מרגישה אצל התלמידים. הדורות שלי הרבה יותר קיצוניים אני. באמת? כן. תשמעי, גם עכשיו ראש הממשלה רוצה להפוך את זה למידה לאומית יהודית. פשוט בכל מקום שנכנס פה הגזענות והדת, שבצורה מאוד קיצונית, אני חושב שזה הבעיה, כאילו, גם אצל יהודים וגם אצל ערבים. לא, זה עצוב לי מעמד המצב פה. קשה לי עם הממשלה פה, קשה לי עם איך שהם מתייחסים לערבים, קשה לי עם הכיבוש, כאילו, את לא... מאמי, אין כעס. אם זה קשה או משהו קשה, אבל אני רוצה להמשיך את החיים שלי, וחוץ מזה אני רוצה לפרנס את עצמי ולהמשיך את העסקים שלי. ברור. אחרת, אם אני אומרת קשה, קשה, איפה? אני אשאר עומדת איפה שאני. כן. אני לא אתקדם בחיים. הבן שלי, באחת התקופות המתוחות, כשהיו הרבה פיגועים, ואז הוא אמר לי לא לבוא יותר. תראי, גם המשפחה שלי נפגעה באירוע טרור מאוד קשה. ואמרתי לו, יאיר, זה ממש לא שייך. אני עם פיפי. אהלן, מה שלומך?
נהדר, מה נשמע? זה מה שנקרא דו-קיום אמיתי. Mm-hmm. לא קיום, זה החיים האמיתיים בעצם, זה לא דו-קיום. אלה החיים האמיתיים. אנשים עם אנשים מסתדרים. כשאין מנהיגים ואין פוליטיקה ואין זה, אנשים מסתדרים. ממש ככה. במיוחד נשים. אני רוצה להגיד לך שאם נשים היו מנהלות את העניינים, גם את הפוליטיקה, מזמן, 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 היינו כאן חיים בשלום עם כל האזור הזה. אבא שלי, אני זוכרת מילדות, תמיד היה אומר לנו, אתם צריכים להאמין בבן אדם, לא אם הוא מוסלמי או לא. זה ככה, עדיין וכולם מיוחדים, תאמין לי. את הרי רואה פה איך אנחנו אוכלים בצלחת, צלחת אחד כולנו. אני רוצה להגיד לך שאת חופפת כמו מקצוענית. באמת? וואו, אני בשוק. אוי, איזה כיף. אתה לימדו אותי לעשות כך. אוי, that's so nice. אז זה עושה לך כמו וייבריישן. אחרי שהפכתי לחופפת מקצועית, הגיע תורי לשבת בקיור החפיפה. איך שאת גברת? אני מקווה שאני עשיתי לך חפיפה יפה. מאוד יפה. יופי. חזרתי לעיר הולדתי כדי לפגוש נשים ערביות. בתוך מציאות מורכבת, גיליתי אי קטן של שפיות, ויצאתי לא רק עם סרט, אלא גם עם תקווה. אני אתחיל, אני אתחיל, אני אתחיל.